תחבורה ציבורית. כשאין רכב סחור, ולפעמים גם כשיש, אין כמו תחבורה ציבורית כדי להכיר את העיר ואת תושביה. מה זה תחבורה ציבורית? כמובן, רכבת, אוטובוס. 火车公共汽车. אם לא מוצאים, הכי פשוט לשאול. איפה תחנת הרכבת, בבקשה? איפה תחנת האוטובוס, בבקשה? 请问火车站汽车站在哪儿? איך אני מגיעה לשוק הפשפשים? איך אני מגיעה לבניין האופרה? איך אני מגיעה ל... איך אני מגיע ל... 去怎么走? 去怎么走? בדרך כלל נקבל תשובה עניינית. קח את רכבת מספר, או קחי את אוטובוס מספר. 坐火车去. 路公共汽车. מתי יוצא האוטובוס האחרון? מתי יוצא האוטובוס הבא? מתי יוצא האוטובוס? 车几点出发? 车几点出发? בהקשר זה, הנה כמה מילים שימושיות, חלקן למדנו כבר במספרים הסידוריים. הבא, הראשון, האחרון. 下一个, 第一个, 最后一个. לפעמים התרשימים והמפות כל כך מסובכים שאני רק רוצה לדעת איפה עליי לרדת. 我该在哪儿下车? 我该在哪儿下车? ואם חלילה פספסתי, מהי התחנה הבאה? 下一站是哪儿? 下一站 שנער. השאלה הזו שמורה בדרך כלל לילדים ששואלים אותה בכל נסיעה באוטו מעל 10 דקות. אבל בחול גם לי מותר לשאול. מתי נגיע ל... שמה שחו דו? שמה שחו דו?